דניאל בשרת החדש שלנו, שהוא הולך לצאת. זה דניאל, פיל בטר. וזה אני האל פאר. טוב, יאללה. וסתכלו. כן, הוא ממש טוב. בואו נתחיל. יאללה. שנייה, גיימוד. אתה עם הטקסטורה שהכנתי לך? לא הבאת לי אותה. טוב, אחרי הסרטון. זה כבר אחרי הסרטון. פאק, יש לי לאג. אל תתייחסו לזה, פשוט היה לי לאג. אין לי סובים. להילחם בלי סובים, היה לי שתי אבבות. שנייה, תן לי לבדוק אם זה מצלם. כן, זה מצלם, ושומעים אותי, איזה כיף. יש לי את כל הקיטים. אחרי זה גם סקייוורס. כן, אחרי זה נשחק גם סקייוורס. נראה לכם קצת נסביר עכשיו. אני שם איזה קיט כזה. שנייה, פאק, נפלתי מים. בוא חבר. בוא הנה. כמה הוא מוריד לך במכה? 200. אתה מוריד לי כזה... זה הרבה. כן, אבל היום גם פול דמד, אז לפחות הוא מוריד לי... זה רק לכמה זמן שמתי לב. אי אפשר לשים אותו לכמות זמן, כאילו... אני אחד הנה זה... הוא פשוט האקר והוא הבילדר, הוא האקר, החבר שלי. זה אני. וזה דניאל. הוא לא בילדר כבר. מה? מי, שדו יולו? לא שדו יולו, סיירוס. החבר שלנו. ספר דניאל דוד שלי. אני לא מספר. אף אחד לא סיפר. דני, אחרי זה נערוך את זה עם אינטרו, סבבה? ממש לוג. ויכול להיות שאתם מכירים אותי מהסרטון של פנפנל וגם את דניאל מהשרת הזה. כן, אני אשים אותו למטה, את הקישור לסרטון הזה. כן, ובוא נמשיך. טוב, אחרי הפיפי הזה שדניאל הולך לנצח אותו. לא, לא, לא. יש! לא! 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 אני לא יכול. טוב, יאללה. טוב, תצא מהקליפ ותבוא לספאון. כן. ועכשיו... ספאון! יאללה, בוא. אני אוריד את זה בעריכה. איפה אני? לאן אני הולך לעשות? טוב, זה סקייוורס! יש לי לאג. יפי. יאללה. מה, איך אתה אני למטה. קפוץ. שנייה, אני לא יכול לרוץ, כי אין לי אוכל, מוזר. למה? what the fuck? לאיפה השתגרתי? קפצתי. טוב. טוב, שתי קיטים, יש עוד מלא קיטים, פשוט לא קניתי. אני מתחיל כי אין לי כוח לחכות. אופיקי. אתה תסביר על כל ה... כן, על כל הדברים. והכל. דיאמון סוד. אני נותן לך סיכוי לחיות, אז אני לא הולך מהר לאמצע. אני יודע, כי דנה ממש טוב בזה. רציתי לבוא, אבל... אפשר לבוא לאמצע להעמיד כבר? אולי אתם חושבים למה שמתי חרב מאבן? כי פשוט 11.25 שזה ממש הרבה. דן, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אני לא מחליטה לך. לא!
את זה לא, את זה לא, רק לא את זה. פאק. הוא היה פול דיימונד. טוב, כמה זמן אנחנו מצלמים כבר? תבדוק. אני בודק. אוקיי, אני רוצה לציין את זה לפחות די הרבה זמן. תן לי לבדוק אם שומעים אותך, שנייה. תדבר. יופי, שומעים אותך. יאללה בוא. אבל תדבר חזק, כי אם אתה מדבר חזק לא ישמעו אותך טוב. תמיד שומעים אותי. What the fuck? טוב, עכשיו תסביר למה זה טוב מפעם. תסביר עכשיו על כל הדברים, כי אני לא מצלם ואתה מצלם. כן, אוקיי, יש פה מלא דברים, זה כמו... אני אסביר להם עוד מעט. כן, דניאל הולך לעשות גם סרטון. בוא נראה. אתם אולי הייתם שואלים למה אני כל הזמן הולך לאמצע, כי דניאל הוא ממש טוב ואני לא רוצה שהוא ישיג פול דיימונד. אני רוצה שאני אשיג פול דיימונד. לא! נו בוא כבר! טוב, אם אתה כל כך רוצה. לא שמתי את זה! יש, ניצחתי! קבלו את זה! קבלו את זה, ג'י ג'י ג'י. ניצחתי. איזה... אנחנו הולכים גם לפתוח. תסביר עכשיו, יאללה בוא. כן, טוב, עשינו 2 משחקים, יפה. טוב, תיכנס, אני אסביר. דבר ראשון, תיכנס יש את הקיטים, שזה הראשון. כן, יש את דבר דרגה שיש בה את כל האופשן, כאילו... כן, כל האופשן, כל דבר. מה שאתה עושה פה, הכל פה... אני לא עשיתי את זה.